מדינת ישראל על שלל זרועותיה פועלת כל הזמן בכל מיני מקומות ורק איפה שיש אינטרס. אני מניח שאפילו ברגעים אלו ממש שאנחנו יושבים פה, יש לוחמים איפשהו. זה לא מהיום, זה לא חדש. האויב שלנו צריך לדעת שאיפה שהוא לא נמצא, יש מישהו שעוקב אחריו ויכול גם לפגוע בו במקום שהוא יבחר. מדובר תחת מסווה, בתחפושת, בשטחים שהם שטחים עוינים, בין אם זה מחוץ לגבולות ובין אם זה במדינת ישראל, זה מאות מבצעים בשנה. הייחוד והמאפיין את הפעולות האלה שאין תכליתן להתגלות. קצין צה"ל נהרג וקצין אחר נפצע באורח בינוני בפעולת כוח של יחידה מובחרת בתוך רצועת עזה אמש. בתחילת השבוע קיבלנו תזכורת כואבת לעובדה שישראל אמנם יצאה מעזה כבר לפני 13 שנים, אבל מעולם לא הפסיקה לפעול בשטח הרצועה. הלוחמים מבינים שנחשפו ומתחילים לחלץ עצמם מהשטח לישראל. כאן מתפתחים חילופי אש. התקלות מטווח קצר, סגן אלוף מם נהרג במכת האש הראשונה. כמה זה נדיר שהכוחות האלה נחשפים? נדיר. זה לא קורה. זה יכול לקרות. אבל כמו שראיתם, זה טופל בצורה הטובה ביותר. הסבירות ל100% הצלחה היא כמעט תנאי ראשון. זאת הכוונה, ככה מחנכים את הכוחות וככה מכינים את הפעולה. משימות מודיעין יש להם מחנה משותף אחד. חתימה 0. תעשה הכל. שלא תתגלה. איך עושים את זה? ולחימת קומנדו. קודם כל, זמן ההכנות הוא חודשים. חודשים מראש, יודעים מתי רוצים לעשות, מה רוצים לעשות, איפה רוצים לעשות. יש המון אנשי מודיעין שזה התפקיד שלהם בעצם, ובכך אומנותם. אני יכול לספר על לוחם בדובדבן שמתחפש לאישה עם תינוק לידיים כדי להגיע למספרה בסמטה בשכם, כאשר בתוך המספרה ישבו 6 מחבלים, כולם חמושים, והוא נראה כמו אישה, מחזיק תינוק שעשוי מלטק, כשבתוך התינוק מיני עוזי, ובסופו של הליך 5 מחבלים הרוגים, ובחור שמגיע לו המון הערכה כי הוא מנע שורה של פיגועים במדינת ישראל. שוקרן. היי. רואים פאודה, לא? ברור שהמקצוענות, שאם תיקלה לאיזושהי חשיפה, אז אתה תהיה בדיוק במראה הנכון ובניב הנכון. אני לא חושב שכשהלכנו לפעילות כזאת, אז הלכתי עם הדגמח שהיה כתוב עליו צה"ל. ההתחפשות, מה שכולם קוראים הסתערבות, אבל זה התחפשות תחת הרבה מאוד דמויות, היא אמצעי להיטמע בתוך אוכלוסייה אזרחית, להיות משהו שהוא תמים. הייתה לי להתחפש אפילו לחצי חמור, והרבה יותר קשה זה להיות החצי הקדמי של החמור. מה קורה כשמשהו משתבש? זה הרגע של אמת, זה לפעמים to be or not to be. כלום לא אמור להשתבש, ברמת העיקרון. והתכנון הוא כזה, עד כמה שזה יישמע מוזר, כי תמיד יש תקלות, אבל התכנון הוא תכנון של 0 תקלות. כשיש תקלה, צריכים להגיב, ומהר. ואתה מגיב על סמך מה שלמדת, על סמך הכישורים האישיים שלך, ועל סמך המקצועיות שלך. ואז מצמצמים את הנזק עד כמה שניתן. שמע, ברגעים האלה, כמו בסיפורים, הפה שלך מתייבש, הלשון נדבקת, ואני בדיוק מתכנן לי את 3 הצעדים הבאים
מתי אני יורה, מתי אני משליך רימון. כל האימונים וכל נוהל הקרב וכל התרגולים של מקרים ותגובות הם להכין אותך לשיבוש הנורא שבה אתה תצטרך להפעיל כוח ולפתוח באש ולהתגלות ולהרוג ולחלץ ולמלט ולא להשאיר עקבות. צוות, היינו בשבת, נסענו להסתובב סיבוב שגרתי בתוך נסענו באיזשהו רכב. אנחנו רואים שני רעולי פנים ופשוט רצו לכיווננו. החלטנו לפעול, פגענו בשניהם. ואחד נמלט. הוא נמלט לתוך פסאז' של שוק, שהוא רוכש אנשים. איך שאנחנו מגיעים, פגענו בו מול כל האוכלוסייה. הייתה התרוממות, שבת בצהריים, התרוממות של כל כך הרבה אנשים, ובאופן מתוזמר, אללהו אכבר, אללהו אכבר, אטבח אליהו, משהו, אתה רואה איך ההמון מתקרב אליך, כי נחשפת, הוא רוצה פשוט לעשות בך שפטים. שומע את הריצה הזאת, כל האדמה רועדת. האדמה רועדת, הדברים, אני לא אומר את זה סתם. זה כמו רעידת אדמה, זה המונים שרצים, זה אלפים. עלינו לרכב ויצאנו. אם לא היינו יוצאים, תוך חצי דקה לדעתי, כבר לא היינו יכולים לצאת, ואף אחד לא היה יכול לחלץ אותנו. זה היה נגמר אחרת. איך אירוע כזה, כמו שאירע השבוע, ישפיע על המשך הפעילות של היחידות האלה? הוא לא ישפיע. אנשים ימשיכו לעשות מבצעים מיוחדים, ישפרו את ה-0.00% שעוד אפשר לשפר. החשיבות שלהם היא כזו שחייבים להמשיך. היחידות האלה חיוניות לביטחונה של מדינת ישראל, והם ימשיכו לעבוד, והם יעבדו גם בעתיד. אותם דמויות שאף אחד מאיתנו לא מכיר, הם אלה שגורמים לזה שבסופו של דבר נוכל להמשיך לחיות כאן בתל אביב, ירושלים, חיפה או כל מקום אחר, ולא להרגיש מאוימים.